עכשיו, אצל הערביות זה כזה, מגיעים לגיל ואז פשוט שמים חיג'אב. כאילו מגיעים כזה לגיל של 60, 70, ואז כזה חלאס, כאילו הגיע הזמן הזה, חיג'אב, שמים חיג'אב. שמישהו יבדוק לה את התיק, מה זה? מאור. נראה שכתיר, מאור. את ג'די לובנה? על האחר. באמת? ספר לי מראה בתי תרבס על ראסי. תאספי אינו חבית אלי שענקו, בס... חופת מן איש בתקו, תחקו, תפקרו עני. صار معنا قطع بشبه واحدة من البنات صفيت حجابات وكان كل الصفيق مصدوم وشوي شبه ضد بس مشوا مع الاشي كان يتمسخر وفي كان صبابة ضد ليش كان ضد؟ مش ضد بس انا ما توقعوش انه خلص انه كل فيش حدا عنا بتحجبات بس قليل قليل وقع مطنا واول ما اجت فكان الكل استغرب بس بعدها عادي تقبل الاشي نجيت اي ده بشيخ بام تختينو شسامة حجاب شزايا نفنك اربع سنين וכאילו ממש ממש כאילו היה לי מוזר לראות את זה, לא שלא קיבלתי את זה, כן חיבלתי וקיבלתי, אבל זה היה לי כן כאילו לשנייה כזה, מה רגע, מה קורה? כי היה לי איזשהו הפרש מאוד גדול על הציר שבין לערב את הדת עם הדו-קיום הזה שאנחנו חיים בו פה, כאילו זה לא הסתדר לי. לא, גם אבל לא מצפים לזה, כאילו יש משפחות שהן יותר דתיות ממשפחות אחרות, אז אתה תחכי כאילו, אה, טייב, אז הל בנת היק אסהי בשלב מסוים, אל צפוי אינה בג'יל 12, 13, בס לזם תחות אל-חיג'אב, אז זה משהו שצפוי, يعني انا عارف انه ايش راح يجي. אני לא הייתי מופתעת. נראה לי כאילו חשיבה, כאילו החלטה שלה. שלה, כן. אני זוכרת גם עם המורות, שזה היה נורא מעניין אותנו לראות אותן בלי חיג'אב. נכון, זה כזה, זה מסקרן. אה, אם תהיו רק נשים, נראה לכם. אז זה עוד כעסיק. כאילו עושים חיג'אב, כאילו במדינה הזאת וזה, בירושלים גם, זה לוקח יותר כאילו אומץ לעשות את זה, כי כאילו יש עכשיו את המבטים, כאילו בשדה התעופה, זה לא... כאילו, זה לא רק לשים כסוי ראש. למרות שאנחנו בסביבה שהיא מעורבת ומאוד מאוד פלורליסטית, עדיין לכל אחד מאיתנו יש גזענות מסוימת והנחות יסוד מסוימות או סטיגמות שהן לאו דווקא קשורות ליהודים או ערבים, קשורות להרבה דברים אחרים. אני חושבת שאני ברדו מעהי לגזענות, באחר, באחר התהליך כולו לאסמו יד ביד דו לשוני, הסואל הוא עדי איך נערף נשלוט איפה הגזענות לפי נעדם נערף נמסיק האדם נערף נשוף כיף איך נמנחקי למה הגזענות משתלטת עלינו בפריאה מעיינת. יש קשר בין המילה חיג'אב לכאילו חאג' שמישהו עושה... יש סיכוי? אני לא בן אדם שלי לשאול את הדברים כאלה, ערבית זה לא הצד החזק. חסנה. כן, זה לא.